השאלת ספרים. השר גלנט אמר בצורה כנה ויפה בוועדה פה שלפני סוף ינואר הם לא יצליחו לספק יותר מ-50% ממכשירי הקצה למדינת ישראל. ההורים במצב כלכלי קשה. לכן משרד החינוך צריך לממן את הספרים עכשיו. כי שנת הלימודים תתחיל, ומה יקרה באמת? ההורים שיש להם ישקנו ספרים. ההורים שאין להם, מהפריפריה ובמקומות שאין להם, לא יוכלו לשלם עבור הספרי לימוד. פיצ'י דובינר, שמוביל כבר הרבה שנים מאבק בנושא תשלומי ההורים. גם אני מנסה, משתדל לעשות דיאטה. איך אני נראה? זה בדיוק הפיקוח במשרד החינוך. לא מכבד אותנו כהורים וכצרכי מדינת ישראל. על איזה מסיבה כל השר מדבר, הרי לא היו מסיבות סוף שנה, בשום כיתה. אתם יודעים מה, איזה חבר עובד כדי-ג'יי. סיפרתי לו שאני בא לפה והוא צחק, ואחר כך כבר התחיל דמעות בעיניים, להגיד לי, שתשמע, לי ביטלו מסיבות של כיתה י"ב של הבת שלי, שלו, שאני לא קיבלתי כסף, ועכשיו אתה הולך למקום איפה שרוצים לאשר, תיקחו כסף ממני בתור אבא, מסיבות שביטלו לי ושאני בלי פרנסה. הייתי רוצה לראות את השר עיניים מול עיניים. תסתכל לי בעיניים ויגיד לי שהוא באמת דואג למיליון מובטלים, שהוא באמת דואג לעסקים הקורסים, שבאמת חושב שיהיו טיולים השנה, שבאמת חושב שיהיו מסיבות השנה או שיהיו הצגות. שהשנה תיפתח כמו שצריך, ותשלומי ההורים השנה הם עוד יותר מאתגרים לאור הקורונה. וגם גם שר החינוך, שאני גם מבקר אותו לא מעט פעמים, ברור שגם הוא מתמודד עם אחת התקופות הכי קשות שהיו למערכת החינוך בעשורים האחרונים. זה באמת, באמת, באמת ברור. הסכמה די רחבה שהשנה תשלומי ההורים צריכים לעבור איזשהו שינוי. בסדר, זה היה פה מקיר לקיר. ולכן אני מודה שחשבתי שאתם תבואו לפה עם הצעה. אני מבין שהיום לא באתם לפה עם הצעה. אני קורא מפה גם לשר החינוך וכל בכירי המשרד, ממש בימים הקרובים, כי יהיה פה עוד דיון, בקרוב, ממש בימים הקרובים, לשבת בצורה רצינית ויסודית על הצעה שתוגש לוועדת החינוך, אני כמובן לא מתחייב לאשר אותה, אבל מתחייב להסתכל עליה בכובד ראש, על הצעה, מה הדברים שלדעתכם צריך להפחית במיידי, וגם מה יהיה סדר הדברים הנכון לגבייה, מכיוון שגם אתם אמרתם שיש דברים שבשלב הזה לא נכון לגבות. אמרה היועצת המשפטית של הוועדה, מרב ישראלי, שאין אפשרות שאנחנו נאשר תשלומים ואחר כך יראו מה עושים איתם, ולכן מסתמן שיש אפשרות שבוועדות הבאות אנחנו, אם נאשר חלק מהסעיפים, גם הם יהיו או חלקיים או שיהיו כל מיני פעימות. זה מה שאני מסיק מהדיון, לא תכננתי את זה מראש, אני רואה פה שזה הלך הרוח של הוועדה, זה גם הלך הרוח שלכם. אני גם שמעתי היטב בתחילת הדיון שדיברת על גמישות שאתם תגיעו איתה לוועדות הבאות. סעיף שלח. כרגע, בתיכונים, לומדים מעט מאוד ימים בשבוע. אז לפני שמבקשים לאשר סעיף כזה, ואני לא מטיל דופי ולהפך, אני חושב שזה קריטי שיהיה טיולים השנה. אבל אני רוצה להבין כמה טיולים יוכלו להיות השנה, אם רק יומיים בשבוע התלמידים יהיו בבית ספר. אחד. קנה לגבי תל"ן. קנה לגבי כל הסעיפים. כמה תל"ן יהיה השנה, אם הילדים לא יהיו בבית ספר. כל אחד מהסעיפים האלה, לי, אני מרגיש אחריות אדירה, אני בטוח שגם לכם יש ולחברי הוועדה, על כל שקל שאנחנו אמורים לאשר פה שההורים ישלמו, אנחנו צריכים לדעת שהם יקבלו בעבורו את השירות. עכשיו, המשרד כבר עכשיו הודיע שהוא מממן רק חלק מהסל תרבות. במקביל, אתם מבקשים מהוועדה לממן את כל הסל תרבות. עכשיו, אני הראשון שנלחם בשביל אנשי התרבות הנפלאים בכל מקום שאני נמצא בו. אבל אתם לא יכולים גם לקטט בתוכנית וגם להגיד לוועדת חינוך לאשר את כל התשלומים. זה אבסורד אדיר. אתם הנחיתם באפריל להחזיר, עוד לא חזרו. ובמקביל, אנחנו אמורים לאשר לשלם את כל הסכומים? לא יכול להיות. פשוט לא יכולה להיות לזה הצדקה. אתם רואים, זה יוצא מדם ליבי, כי אני מרגיש שבאמת אנחנו נאבקים פה על הכספים של ההורים בישראל, וגם רוצים להיות מאוד הגונים כלפיכם. אנחנו נקיים דיון ממש בקרוב, ואני, כמו שאמרתי, מצפה מכם להגיע לפה עם מתווה מאוד מאוד ברור של הפחתה. ראיתם שיש פה יחסית קונצנזוס די רחב, אופוזיציה קואליציה, שהתשלומים צריכים לעבור השנה שינוי.